דרים קאר, זיווני רכבי יוקרה וספורט, אולם תצוגה בחוף חומה ומגדל 5 תל אביב, מרצדס GLE 53 AMG קופה, שנת סוף 2021, 40 אלף קילומטר בלבד, רכב שמור בטירוף, מגיע עם כל התוספות, אם זה ג'אנטים 22, אם זה הצבע לבן פנינה, תראו אותה בפנים, השילוב עם האור האדום, הכי מבוקש, גימור קרבון בפנים, חימום, קירור, כל התוספות, ההגה עם המצבים של ה-AMG, עם הכפתורים, שזה גם תוספת של הפרפורמנס. מזגן מפוצל מאחור. רכב מדהים ומחיר עוד יותר מדהים. בקרו אותנו באתר, תבואו לבקר אותנו חומה ומגדל 5 תל אביב.